כשאתה רואה את הפרסומים האלה ואת לקיחת הקרדיט על הפרסומים האלה, ראינו את ראש המוסד היוצא יוסי כהן מתראיין בעובדה לפני שבועיים, מספר מה הוא הרגיש, שגנבו את הארכיון וכולי וכולי וכולי, מה עובר לך בראש? אתה חושב שזה ראוי, זה לא ראוי לקחת קרדיט על הדברים האלה, ראוי לחשוף אותם, זה מזיק, זה תורם? ככלל אני חושב שנכון לשמור על מדיניות עמימות ולא להתפאר ולא להכניס אצבע לעין, מי שצריך לדעת יודע, ומדי פעם לעשות פרסומים מבוקרים וחכמים שנכון להעביר אותם, כי למרכיב העוצמה של מדינת ישראל יש חלק חשוב ביכולת שלנו לקיים פה מדינה פורחת ומשגשגת. אופן שבו הדברים יצאו בשנה האחרונה או יותר כבר לדעתי זה חוסר אחריות. והנה הגענו לשאלה האישית, כשאתה רואה את הממשלה אתה מצטער שאתה לא שם כדי להשפיע או שמח שאתה לא שם? כי זה מסדר לך הרבה שעות, הרבה לילות שינה רצופים ולא בכנסת. תראו, מאחר ואנחנו בארבע עיניים, לפני איזה 8 חודשים אמרתי שאני אתראיין לכתבה על 20 שנים לנסיגה מלבנון. הייתי מזכירו הצבאי של אהוד ברק, בצבא מאוד מאוד לא אהבו את ההחלטה שלו לסגת מלבנון, אני חשבתי שהוא לוקח עמדה נכונה ואמיצה, וחלק מהחברים שלי זעפו עליי באותה תקופה שחשבתי שזה נכון, ואכפתי ביד רמה כל הנחיה שהוא נתן, וחשבתי שנכון לתת את הקרדיט להחלטה האמיצה הזאת, והתראיינתי בישראל היום. במקרה זה היה אצל יואב, ודיברנו על לבנון, בסוף הוא שאל אותי איזו שאלה תמימה. אז אמרתי לו תשובה שהבנתי כמה אני לא מבין, אמרתי לו תראה, אני הייתי כמזכיר צבאי לראשי ממשלות, והייתי כרמטכ"ל, ראיתי את ההשפעה, אני ארצה להשפיע ואני בוחן איך, מה הדרך הנכונה. זו הייתה התשובה, הייתה גם פולנית, פוליטיקלי קורקט, כמו שיואב קורא לזה. בקיצור, מאז נפתחו עליי שערי התקשורת והפוליטיקאים. אני חשבתי אז ואני חושב גם היום שחוק הצינון הוא חוק נכון. הוא חוק נכון בגלל המעמד הייחודי של צה"ל, שב"כ, מוסד. ואני חושב שראוי שמי שהיה בתפקידים האלה ובתפקידי אלוף בכירים ייקח 3 שנים צינון על פי החוק, ויותר מזה על פי רוח החוק. גם אם הקונסטלציה הפוליטית משתנה ומאפשרת כן לרוץ לכנסת, לא להיות שר, בגלל המקום הייחודי של המערכות הביטחוניות והניקיון לעתיד, אני חושב שצריך לשמור על חוק הצינון הזה מבחינה ערכית ומבחינת הניקיון של המערכות הביטחוניות וממלא התפקידים היום.